לכיוון צפון מערב, שזה בדיוק מה שאנחנו רואים פה. ליטוש, מה אנחנו מחפשים? אנחנו נעזור לך. לא, לא, אנחנו לא שם, אנחנו צריכות להמשיך. על איזה שביל? אנחנו לא עלינו על השביל המסרוטט, זה מה שאת אומרת איתי. אנחנו פנינו ימינה בשביל שעכשיו אנחנו נמצאות בו, ואנחנו פה. יש יער, ואז יש את הנקודה. עכשיו זה או לחתוך דרך היער, או להקיף ולחזור, משהו שהוא לא בתכנון שלנו. במכינה הקדם צבאי, דרך פרט על שם הדר גולדין, תרגילו באחד הלילות החודש ניווטים בגבעות גורל. זה אמור להיות ממש קרוב. ניווטים בהפרדה, בנים לבד ובנות לבד. הכנה לקראת השירות הצבאי. קשה? לא, פשוט כאילו בשנייה שהגעתם, אז התחלנו להתברבר. תמה. נזרים ממש טובים. דרך פרט היא מכינה מעורבת, אבל לא רק בנים ובנות, אלא גם דתיים וחילוניים, צעירים שבעוד רגע התגייסו לצה"ל. פגשנו אותם כדי לשמוע מפי דור העתיד שלנו מה הם חושבים, חושבות, על שילוב נשים בכלל היחידות בצה"ל, גם בסיירות. האמת, שופטנו. 669, סיירת מטכ"ל, שייטת, נשים יכולות, צריכות? לא, לא יכולות ולא צריכות לדעתי. כפלטפורמה של יחידה, יחידת אליט, בכל חיל שהוא, אני לא חושבת שיש מקום לנשים כדבר שלם. אני חושבת אישית שבצה"ל צריך להיות שוויון הזדמנויות בין נשים לגברים. אבל, דבר ראשון הוא צבא. צריך לדאוג לזה שזה לא פוגע במקצועיות שלו. לא בגלל שאני אישה, אז יוריד אותה רמה. את הופתעת ממה ששמענו עכשיו? מאוד. הופתעת? מאוד. זה טענות שאני רגילה לשמוע, סליחה על הפשטות, מגברים. נמצא פה במכינה קדם צבאית, בלי קלישאות, אבל באמת, טובות הבנות שיש לנו. והתפיסה הזאת היא עדיין שהנשיות שלך היא הדבר הראשון שנמדד. לפני, אף אחד לא דיבר על היכולות הפיזיות שלך, על היכולות המנטליות שלך, על הרקע שלך. דבר ראשון, הדבר הראשון שלפיו התוסללי יהיה קודם המגדר שלך. והדבר הזה הוא עוד ב-DNA שלנו. אני בעד שילוב נשים. אני בעד לפתוח כמה שיותר תפקידים לנשים. כמה שיותר הוא הכל. את כל המקצועות, לא בכל היחידות. זאת אומרת, בת רוצה להיות לוחמת חיר, צריך לתת, לאפשר לה להיות לוחמת חיר. האם היא תרצה בגולני דווקא ובגבעתי דווקא ובצנחנים, יפתח להם את כולם? לא. זה ויכוח שמתקיים לא מעט שנים בחברה הישראלית ועדיין נוכח ב-2020. השאלה היא לא האם בנות יכולות, אלא איך בנות יכולות. איך אנחנו נעשה שהן תוכלנה. הצבא שואל את השאלה הזאת? לא. גם בקרב הצעירים של היום, היכולות של אישה להשתלב בכל יחידה, עדיין שנויות במחלוקת. להכניס איזשהו שתי בנות, נגיד, במחזור לסיירת מטכ"ל שייטת 669, אז זה גורם לאיזשהו אי נעימות קלה. זה פשוט יגרום לרמה של המקצועית של הצוות לרדת ולרמה של החברות וזה, ותשימי בת אחת בחדר אחר, ותשימי לה מקלחות נפרדות, ותשימי לה שירותים נפרדות. כן, צריך לשים שם את המקצועיות לפני הערכים שלנו באיזשהו מקום. יכול להיות שזה יפגע על חשבון ד' או ה', אבל שם, מבחינת הסדר עדיפויות שלי, ושאני חושב שצריך להיות של צה"ל, אנחנו כן צריכים לשים את המקצועיות לפני הערכים. את המקצועיות לפני הערכים? לפני הערכים, רגע, לפני הערכים כולם? לא, לפני הערך הזה הספציפית של שילוב... רק לפני ערך השוויון? מה, שילוב נשים בכל מחיר? אם הוא יכול להיות בוגר מספיק בשביל לעשות מה שעושה חייל בסיירת, הוא יכול להיות בוגר מספיק בשביל להתמודד איתי, כמו שאני אהיה בוגרת מספיק בשביל להבין ולהכיל את הקשיים שלו. חובלות עושות את זה, ויש קצינות דתיות גם בקורס טייס. גם להן זה לא נעים, אבל הן עושות משהו כי הן רואות את טובת המדינה במקום הראשון. אז מי שמקצועי יגיע לאן שהוא צריך להגיע, ומי שלא מקצועי לא צריך להיות איפה שהוא נמצא. הסוגיה החשובה הזאת הובאה גם אל פתחו של בית משפט העליון. בעתירה שהגישו 5 צעירות, 4 מהן לפני גיוס ואחת שנפלה מקורס טייס לפני כחודשיים, הן דרושות לפתוח את כל המיונים ליחידות הקרביות והסיירות לנשים. בית המשפט קבע כי בתוך חצי שנה, הצבא צריך לחזור עם תשובה ברורה על השאלה למה נמנעת מנשים האפשרות לשרת ביחידות האליט. מהקורס... יש פה גם את הקומטה, יש פה את הפס הזה שיש רק לקורס טייס וחובלים. עבדנו מאוד קשה בשביל הפס הזה. לא ישנו יותר מ-24 שעות. אחרי זה אתה מתחיל חתירה של כמה קילומטר. חתירה בסירה כזאת, כן, סירת גומי. מגיעים, הולכים, יוצאים למסע, עושים מסע. אני זוכרת זה היה 30 קילומטר פלוס מינוס. כאילו אלונקות, משקלים, עניינים. ואז חוזרים ומתחילים לשחות בחזרה עד גבול ירדן. ככה עד הבוקר.
אז היה לנו בחור אחד שכל הזמן היה צועק, מי סוסה? וכל הצוות ביחד, כן, שתי בנות ולא יודעת כמה היינו, 13 בנים, משהו כזה, כולם צועקים, אני סוסה. We are the צוות חמו! We are the צוות חמו! ומאוד מפלצות, הלאה! שבעה חודשים החזיקה מעמד נעמי עד שהותחה מקורס חובלים, מהקורסים היוקרתיים והנחשבים שיש לצהל להציע. פיזית התאוששת כבר? תשמע, הייתי קצת בטטת קורסה שם לאיזה שבוע-שבועיים, אבל כן, עכשיו קצת מחזירים את הכושר, מתחילה להתאמן גם על דברים אחרים קצת. כדי? להגיע לאן? סיירת מטכ"ל ולגוז. אמן. מתאמנת במרץ לקראת גיבוש שמעולם לא קיבלה אליו אפילו זימון. ועוד חבריה שהותחו איתה יחד מקורס החובלים קיבלו זימונים למיטב הסיירות. נאלצה נעמי להתמודד עם מציאות שהיא מסרבת להשלים איתה. הכניסה ליחידות המיוחדות חסומה לנשים. אם אני לא טובה, אל תיקחו אותי, אבל תמיינו אותי, תנו לי את ההזדמנות לנסות. כאילו, אם אני באמת אלך לשם ואגידו, תראי, את לא מתאימה, אני אקבל את זה. הם מבינים הרבה יותר טוב ממני, אבל מראש להגיד לי, את לא מתאימה כי את בת? מצטערת. זה פשוט לא נכון. ואם יש בת שהיא מספיק חזקה להיות במטכ"ל ובאגוז, והיא מצליחה לקחת את כל הדברים האלה, את כל העומסים, להיות לוחמת טובה ומבצעית, למה לא? בואי, תביא לי שבי, שבי, שבי. את תרסי לי את הצמיד, ליקי. אני דואגת נורא. הנה זה יוצא. עכשיו, הנה זה יוצא, אבל זה גם לא סוד. כלומר, זה גם לא סוד ביני לבין נעמי. אני אמרתי לה, אם את תגיעי לאגוז, אני חושבת שיהיו הרבה מאוד לילות שאני לא ישן, כמו כל אמא שיש לה חייל או חיילת בצבא בכלל, ובטח ביחידה מובחרת. אבל בפן הזה אני לא חושבת שאני שונה מכל אמא אחרת שיש לה באמת בן באותן יחידות. כל פעם שהצבא פתח משהו לנשים, זה התחיל ממאבק של נשים, אוקיי? הכיוון הוא תמיד אותו כיוון. הצבא כנראה עוד לא הבשיל להבין שזה צריך לבוא ממנו. אנחנו רוצים לומר לצבא, אל תסתכלו על נשים ככלל, תסתכלו על כל אחת בנפרד. אם יש מישהי, מונומי, שיכולות לעבור גיבוש וימי סיירות לסיירת מטכ"ל או לסיירת צנחנים או אפילו לגולני, תאפשרו לה. אם אני מלשבית בישראל, מרגע שאני עולה על הרשימות של הצבא, אני הופכת לאזרחית סוג ב', ברמה שאפילו לא נותנים את ההזדמנות להראות שאני מתאימה לזה. אין מוסד כזה בחברה הישראלית, ואין לזה שום הצדקה גם. תכירו, סגן אלוף במילואים דוקטור זאב לרר. הוא שירת במשך עשרות שנים במערך מדעי ההתנהגות של צה"ל, וגם היה יועץ הרמטכ"ל לענייני נשים. מי שראה את הדברים מבפנים, הפך למבקר הגדול ביותר שקם לצה"ל. לדבריו, הצבא עושה הכל כדי למסמס כל דרישה לשילוב אמיתי של נשים. ועדת סגב המפורסמת, בשנת 2009, שישבו שם מיטב המומחים ומיטב אנשי צבא, שקבע חד משמעית תוכנית לאיך לעמוד בחוק, איך לפתוח את כל התפקידים על פני תקופה של 5-10 שנים. הצבא ניהלו קרב גבורה הרואי לקבור את המסקנות של הוועדה הזאת עמוק במגירה. אותו ראש אכ"א, אלעזר שטרן, אפילו לא רצה בכלל לקבל את המסקנות של הוועדה לידיו מרגע. הוא הקים את הוועדה כי הוא קיווה שהוא סוף סוף הם יוכלו להיפטר מכל התופעה הזאת שנקראת לוחמות, שכבר הייתה אז. היו עליו גם לחצים אדירים, בעיקר מצד מפקד מזי, בני גנץ. חבר'ה שראו את עצמם, כן, כוועד להגנת הגבריות של הצבא, וככה הוועדה הזאת נקברה. קברת את הוועדה הזאת. יכול להיות. לפעמים צריך להיות קברן. אני לא החלטתי לגבור את הוועדות. היישום החליט לגבור אותם. מה אתם מתחילים עכשיו? האם סיירת מטכ"ל פתוחה להם או לא? למה אתם לא מתחילים? האם בנות משרתות כמו בנים? האם העריכו את משך השירות כמו את שירות הגברים, לאותו שירות גברים? בואו נתחיל ככה. לא רק הפופוליזם הזה של אוקיי, אנחנו מלחמה. מוכנות צה"ל בהיבט שילוב נשים ביחידות לוחמות, שירות נשים בצה"ל, יועצת הרמטכ"ל, יועצת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וכל הזמן יושבות ועדות וכל הזמן סוגרים את זה. פרופסור נעמה קונסטנטיני, רופאת ספורט בכירה, התייאשה מרוב חוות דעת שכתבה לוועדות שעסקו בנושא. שאלת הרחם המפורסמת? זה אחת האגדות האורבניות שאני מתה עליהן. אין שום עבודה שמוכיחה
שיש דבר כזה שנקרא צניחת רעב. אין דבר כזה. הוועדה ממליצה כי כל התפקידים בצהל יהיו פתוחים לשירות גברים ונשים כאחד. ויותר מ-20 שנה היא זועקת מכל במה אפשרית, שמחקרי הפיזיולוגיה מוכיחים שוב ושוב, שגם בנות יכולות להיות בסיירות. צריכים לשלב נשים, תודה. כל בחור, כל בן אדם שיש לו כרומוזום Y ופרופיל 97, אוטומטית הולך לשריון ולתותחנים ולכפיר, גם אם הוא לא יכול. גם אם במשך 18 שנה ישב ליד המחשב ולא זז, ואין לו טיפה כושר, ואין לו שרירים, ואין לו כוח, ואין לו כלום, והוא לא רוצה גם. אבל אותו לוקחים לתותחנים ולשריון. ואת הבחורה שהיא תמנה, והיא חזקה, והיא מצוינת, והיא רוצה, והיא מוכנה, אותה לא לוקחים. עברו שנתיים מאז הפיילוט. טעם האכזבה עדיין? בטח, קיים. גם מורגש עדיין ביום יום. צהל יצא בהצהרה הראשונית שהפיילוט צלח. 3-4. ואז יצא בהצהרה משנית שהוא לא צלח. הוא גם פגע בי אישית, הוא גם משקר לציבור. זה קשה. ב-2018 השתתפה אסנת בתוכנית הניסיונית הידועה לשילוב טנקיסטיות בצבא. מאז היא איבדה את האמון שלה בצהל, ובטוחה שיד מכוונת, קברה את הפיילוט שהיא וחברותיה עבדו קשה להצלחתו. היינו בדיוק כמו הבנים אם לא יותר טובות, חד משמעי, בלי ספק אפילו. אני יודעת מה היו הזמנים שלי, אני יודעת מה הם היו, כי אני ספרתי אותם, ובפועל, בסופו של דבר, בשרשרת הפיקוד, כשהעבירו את הסטטיסטיקות שלנו, מישהו פשוט החליט לשנות אותם. מישהו פתח את המצגת שנשלחה אליו, מחק את הנתונים, והתקן את המצגת ושינה אותם. זה ממש מה שקרה. מה זה פיילוט? תיקח את הרעיון הזה של הפיילוט, עושים לאלפקות, לא לאזרחיות שוות זכויות שהחוק אומר שחייבים לשלב אותם. כאילו באים אומרים, בוא נבחן עכשיו לזרוק אותם למים, נעקוב אחריהם, נמדוד אותם, ונראה אם הן מוכיחות לנו כקבוצה שכל הנשים יכולות לעמוד בתנאים האלה. זה גזענות. עם השנים צהל פתח יותר ויותר תפקידים לנשים, אבל עדיין קיימת אותה תקרת זכוכית. עכשיו צעירות שאינן מוכנות להיות עוד מופלות רק בגלל המין שלהן, מבקשות לנפץ אותה. אני מפחדת שפתאום יראו בנו ונפצע וקשה. את אומרת להשאיר את זה לבנים? כן, עדיף. גם את? כשאת שומעת את זה, נעמי? It breaks my heart. מדובר צהל נמסר בתגובה. במרוצת השנים נפתחו מרבית התפקידים לנשים, וכיום נשים משרתות כלוחמות במגוון יחידות ובמגוון תפקידים ומהוות 17% מכלל הלוחמים בצהל. סיכום פיילוט הלוחמות בשריון נעשה בצורה מעמיקה ועל סמך שיקולים מקצועיים בלבד. סיכום הפיילוט הצביע על פוטנציאל לשילוב נשים בטנקים במשימת הגנת הגבולות, אך גם על פערים מסוימים בעמידה בקשירויות הנדרשות. על כן נקבע כי תהליך הבחינה יורחב במסגרת מסלול מקיף ורחב יותר. תהליך זה החל ומתנהל בימים אלה. בסיום הבחינה יוצגו מסקנותיה והתקבלו החלטות בהתאם. בפרק הבא, אנשים לא מצליחים להאמין שזה מה שעושים פה בחיל הים ולוחמות עושות. באמת הסיפוק הוא אדיר. בוחנים כביכול יותר. בגלל העובדה שאנחנו בנות והדרישה היא אותה דרישה, אז הבחינה יכולה להיות בסטנדרטים אפילו גבוהים יותר. זה עושה תסביכי וואסך קצת לכל מיני לוחמים בנים שאני הם בעונות ביחידה. זה מוריד לרמת הלוחמה שלנו. אבל כאילו אני פה בברדלס ואני רואה שהבנות עושות עבודה מטורפת, לא טובה פחות מהבנים.